מאפס עד חמש. כתבה ריקי זקן. אפס עגול. אפס זה כלום, וזה הכל. אפס ועוד אחת שווה לי, יוצא לי. אחת. אפס ועוד שתיים שווה לי, יוצא לי. שתיים. אפס ועוד שלוש שווה לי, יוצא לי. שלוש. אפס ועוד ארבע שווה לי, יוצא לי. ארבע. אפס ועוד חמש שווה לי, יוצא לי. חמש. אפס עגול. אפס זה כלום, וזה הכל.